שלום, בהמשך לבלוג המצולם הקודם שלנו, נעסוק בעניין של יציאת מצרים בנפש, אצל כל אחד ואחד מאיתנו, בתפיסה הרבה יותר רחבה. נרחיב את היריעה ונתבונן בדברים על פי המבואר בפנימיות התורה, שעניינה בעצם להפוך את הסיפורים של התורה ההיסטוריים לעניין עכשווי, שהוא בבחינת תורת חיים לכל אחד ואחד מאיתנו. זאת אומרת, תחילת יציאת מצרים בכללות עניינה שיהודי לשון מודה על האמת, מחליט לעצמו שהוא לא משועבד לאף אחד. לא מבחוץ, זאת אומרת לשום נורמה ולחץ חברתי, ולא מבפנים לשום דפוסי התנהגות ומחשבה קודמים, הרגלים, חולשות, אלא הוא עושה חשבון עם האמת. הוא עבד רג לקדוש ברוך הוא, למלך מלכי המלכים. זאת אומרת, אמיתת הדברים. למשל, אם אני לוקח על עצמי כיוון של להיות רופא, אז יש כללים של העניין, יש אמיתת ההליכה לקראת מילוי המשימה, השגת המשימה להיות רופא. זאת אומרת, צריך לתרגל, צריך ללמוד, צריך להכין עבודות, צריך ללמוד 7 שנים, וכו' וכו'. להתגבר על העצלות. כלומר, תחילת יציאת מצרים עניינה שאני לוקח על עצמי לשרת את הנכון בגלל שהוא נכון, בלי להתחשב לא בגורמים חיצוניים ולא בגורמים פנימיים שמעכבים אותי. זאת אומרת, בכל מה שקשור למחשבה, דיבור ומעשה. מחשבות טובות, דיבורים טובים, מעשים טובים. ומאחר שזה לא יכול להיות באופן של מהקצה אל הקצה בבת אחת, חייבים לעבור ממוצע בינתיים, לעבור מדבר. אז ככה זה גם בנפש. כל יום אני יוצא ממצרים יותר טוב מיציאת מצרים של אתמול. באופן של ימים ידברו, ורוב שנים יודיעו חוכמה. זאת אומרת, יציאת מצרים זה עבודה יומיומית, שהתפילה שלנו, אנחנו מזכירים את זה בתפילה יום-יום, מפני שזו עבודה שמוטלת על כל אחד מאיתנו, כל יום במגמה של צמיחה, אדם בריז, אדם צומח. אלא שזו רק התחלת יציאת מצרים. כל זמן שאני עדיין מאוים מהחיים, זאת אומרת, אני בעצם עושה את הדברים בגלל שהם נכונים, אבל מאידך, יש בי תחושה שאני הולך עם הגב אל האמת, זאת אומרת, הפנים, לשון פנימיות, למצרים, להרגלים שלי, למקומות שאני חשתי תענוג והנאה, לתחושת האגוצנטריות שלי. ולאמת, אני הולך עם הגב, זאת אומרת, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם קודם. כלומר, כל זמן שההליכה שלי היא בהליכה לאחור, אחרי השם אלוקיכם תלכו, לשון אחוריים. ההליכה לאחור כמו לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. זאת אומרת, כל זמן שההליכה היא כזו, עדיין אני מאוים החיים, כי לא שייך שאדם ילך למקום חשוך, מקום בלתי ידוע, שזה יוצר תחושה טבעית של פחד, של תחושת מאוימות, לא ייתכן שייכנס לחדר חשוך עם חיוך רחב, עם שמחה ועליצות. לחדר חשוך נכנסים ככה בחשש. כלומר, כל זמן שאדם מרגיש מאוים מהחיים, זאת אומרת שישנם הרבה מאוד פרטים במציאות שסותרים את דרכו מבית ומחוץ. אז עדיין הוא לא השלים את יציאת מצרים שלו. השלמות של יציאת מצרים זה עבודה שהיא גם כן מוטלת על כל יהודי, כפי שזה מופיע בתפילה יום-יום, עבודה של קריאת ים סוף בנפש. מה המשמעות? הים מסתיר על כל הפרטים ופרטי הפרטים שבתוכו, רואים רק את פני הים. אבל בעצם קריאת ים סוף זה הפך ים ליבשה, זה לגלות את הסמוי מן העין, להוריד את העטיפות, את הקליפות, את הצעיפים, את כל המצבים שבעצם מסתירים על תכלית החיים, להסיר אותם ולראות בכל סיטואציה מסר נוסף, בעוד היבט, בעוד הקשר, בעוד היקש, מסלול של מימוש הכישרונות שלי כאן בעולם הזה. כי הרי כישרונות של הבן אדם זה בעצם גדלות המוחים. זה בעצם להתמסר, להביא את הכוח אל הפועל. אז בעצם קריאת ים סוף זה עניין שהוא לקרוא את ההיעלם של החיים ולא להרגיש מאוים. אבל כל זמן שלא נפעל קריאת ים סוף, אי אפשר להגיע לזה, אלא על ידי שלילה של כל התייחסויות הלא נכונות שבאופן מאוד ספונטני יוצאות מאיתנו במצבי לחץ. כשאדם ניצב במצבי לחץ, יש 4, אני קורא לזה 4 אבות הסריטה. זאת אומרת, גישה לא נכונה למצבים שמצריכים בעצם
מסירות נפש. כלומר, כפי שהתורה מספרת לנו, שעם ישראל נקלע למצב של מצוקה, הם עמדו נרדפים על ידי פרעה וחיילותיו מצד אחד, ומצד שני הים סגר עליהם, ומצד שלישי המדבר סגר עליהם. עדיין הם היו לפני קריאת ים סוף. ואז היו, במצב מצוקה כזה, היו 4 דעות שהתעוררו בקרב העם. מה עושים במצבי לחץ, מצב לחץ שכזה? קבוצה אחת אמרו, אין מה לעשות, תנועה של ייאוש, צריך להתאבד, לקפוץ למים, ובלבד לא לחזור למצרים. קבוצה שנייה, מספר לנו המדרש, אמרו, מה לעשות, לא הצליח, ניסינו, אבל צריכים להיות ריאליים. אין לנו סיכוי לעמוד מול פרעה וחיילותיו, חייבים לחזור למצרים. קבוצה שלישית, אמרו, לא זה ולא זה, אנחנו למרות מיעוט הסיכויים לנצח, אנחנו נמסור את נפשנו, אנחנו נלחם בתנועה של מרידה באדון, נעשה הכל בכדי לנצח, אולי ננצח, נלחם בהם. קבוצה שלישית אמרו, לא זה ולא זה ולא זה, אנחנו נצווח כנגדן, אנחנו נתפלל לקדוש ברוך הוא ונסמוך רק עליו, שרק הוא יכול להושיע אותנו ממצבי מצוקה. משה רבנו ענה ל4 הדעות הללו באופן שהוא שלל את 4 הדעות, והרי סדר בתורה גם הוא תורה, זאת אומרת, הקונסטרוקציה היא גם כן תורה בפני עצמה, בכל תחום, לא כל שכן בתורה שהיא כליל כל השלמויות. אז לפני יציאת מצרים הייתה מוכרחה להיות ההתייחסות של שלילת הגישות הלא נכונות למצבי לחץ. לאלה שאמרו, קופצים לים, אמר משה רבנו, התייצבו וראו את ישועת השם. לאלה שאמרו חוזרים למצרים, אמר משה רבנו, לא חוזרים למצרים, אשר ראיתם את מצרים, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. לאלה שאמרו נלחם במצרים, אמר משה רבנו, השם ילחם לכם, לא נלחמים בהם. לאלה שאמרו, נתפלל לקדוש ברוך הוא, אמר להם משה רבנו, ואתם תחרישון, שקט, לא להתפלל. אז מה עושים? לכאורה זה מצב בלתי אפשרי, באופן טבעי, תגובה טבעית של בן אדם למצבי לחץ, זה אחת מ4 גישות שדיברנו עליהן. אלא שמיד משה רבנו לאחר שהוא שלל את 4 הגישות הלא נכונות, הוא הביא את דבר השם, אמר להם את הפסוק הבא, דבר אל בני ישראל וייסעו. יציאת מצרים, יש לה תכלית. כל התכלית של יציאת מצרים זה לא לצאת ממצרים אחד למצרים אחר, מנורמה אחת לנורמה אחרת, מלחץ חברתי של חבר'ה שעושים חשבון למקובלויות, להתמרד מול זה ולעבור לחבר'ה של זרוקים, ואז לעשות עוד פעם, למצוא את עצמי בלחץ חברתי של זרוקים, עושה חשבון לפריקים. זאת אומרת, זה נקרא לעבור מן הפח אל הפחד, זה נקרא לצאת ממצרים למצרים. יציאת מצרים היא כמו שהפסוק אומר, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. כל תכלית יציאת מצרים זה להגיע למתן תורה, להר סיני. כלומר, יציאת מצרים אמיתית זה לצאת לגמרי מהעניין של הרגשת עצמי. כל כולי שליחות. ובתוך תוכו של כל אחד מאיתנו יש מין אנטנה פנימית, דיברנו על זה בפעם הראשונה, אנטנה פנימית שחשה באמת וחשה בזיוף, כפי שחז"ל אומרים, יודע איש בנפשי. כלומר, עמוק בתוכי יש נוכחות אלוקית. והנוכחות האלוקית הזאת זה עניין של מתן תורה. תורה לשון הוראה, להביא את הנכון למימוש בתוך עולם לשון נעלם. תורה לשון הוראה, מה שאני מבין ומאמין, על פי ערכיי ובשלב שלי, יש מרחק עצום בין הרצוי למצוי. אני צריך לאבד את האישיות שלי, ללוש את הדמות שלי, לחזק את היתרונות ולהתגבר על החולשות, בכדי להחדיר צורה בתוך החומר, משמעות בתוך הסתם, נצח בתוך החולף. בכדי לעשות את זה, אני חייב לעשות עבודה של יציאת מצרים שמגיעה לי לנקודה שאני גם לא מאוים. זאת אומרת, יש עניין לקרוא את ההלם של המציאות. כל התכלית של יציאת מצרים זה ללכת בעוד צעד אחד לתכלית, למתן תורה, הבאת הכוח אל הפועל, ובאופן אישי כל אחד מאיתנו להביא את הכישרונות שלי אל המימוש. כי מי שלא מממש כישרונות, הוא מועל בפיקדון, והזמן יקר. ולכן זה עניין הכרחי, לא רק לצאת ממצרים, אלא בעיקר להמשיך בעוד צעד למתן תורה.
וזה אי אפשר בלי קריאת ים סוף, בלי לצאת מהמאוימות מהחיים. אז למעשה, 4 הגישות הללו, כשאדם לוקח על עצמו את השולחן ערוך של הנכון, כמו להיות רופא, יש כללים של להיות רופא, כמו להיות מוזיקאי, יש כללים להיות מוזיקאי, כמו להתחתן, יש כללים של זוגיות, כמו להיות אבא, יש כללים של אבהות וכו' וכו'. דברים פשוטים מתחת לאף. יש פה עניין של התמודדות בלשרת את הנכון בגלל שהוא נכון, בלי תנאי. יש פה עניין שאני יכול להיות אחד שמשרת את כל הכללים בפועל, ביחס בנוגע לפועל, במחשבה, דיבור ומעשה, למרות הסכסוכים מבית ומחוץ, עם עצמי ועם הזולת, בן אדם יוצא ממצרים, הולך לנכון בנוגע לפועל, שומר את השולחן ערוך, ועדיין הוא לפני יציאת מצרים, בשלמות. הוא עדיין לפני קריאת ים סוף. זאת אומרת, מאוים החיים, ואז יש לו 4 גישות לא נכונות למצבי לחץ. אז בכדי לצאת ממצבי הלחץ הללו, צריך בשלב ראשון לשלול את 4 הדעות, הגישות הלא נכונות למצבים של לחץ. דבר ראשון, הדרך הקלה ביותר במצבים שבן אדם לוקח לעצמו דרך ומסלול של לשרת את הנכון בנוגע למעשה, דיבור או מחשבה, אז הקושי הראשון, הדרך הקלה ביותר זה לפרוש מהסביבה שהיא נראית לי לא מתאימה לעניין, מהנסיבות שמאיימות עליי. זאת אומרת, העולם כל כך קשה, שחס ושלום פרעה והרשעים גוברים בו, פרעה וחיילותיו, יכולים חס ושלום לנצח. ולכן, מאחר ואני לא סובל, אני לא יכול לסבול את המציאות של הרע בעולם, אני פורש. אני קופץ לים של התורה, לים של המצוות, לים של התשובה. אני קופץ לעניין של, אם זה מוזיקאי, לים של המוזיקה, של התרגילים, של ממש מתבודד, פורש מהסביבה. וביחס לאנשים אחרים, לחברים שלי, לאחים שלי, אני בעצם פותר את עצמי מלעורר הרגשה טובה שיש מסר, שהדרך שלי טובה גם בשבילהם. אני פותר את עצמי מלעזור לעוד מישהו להרגיש שפרעה לא מולך בכיפה, שיש נכון, שיש טוב, שיש חיובי. למה? כי בעניינים גדולים שיעסוק הקדוש ברוך הוא בעניינים של כבשונו של עולם. אני אציל את עצמי. זה מין גישה של אדם שהוא בבחינת צדיק בפרווה. זאת אומרת, הוא מתעטף בפרווה, חם לו, אבל הוא מתעלם מהעולם כולו. זאת אומרת, הוא פורש. זאת גישה שלמעשה מוסבר בחסידות, נובעת בפנימיות העניינים מנטייה של גאווה. אני יכול לחמם פינה בעולם, בן אדם בעולם, 2 אנשים בעולם, אבל לא מתאים לי משימות קטנות. מתאים לי רק משימות גדולות. אני רואה שאני לא מסוגל לתקן את כל העולם, זה בבחינת הכל ולא כלום, אז אני מתעטף בפרווה ופורש. עד כאן עסקנו בגישה הלא נכונה הראשונה למצבי לחץ, שצריך לשלול אותה. כלומר, זה נכון שכשאני פצוע, וכולנו פצועים מאוד קשה, כולנו קורבנות של ירידת הדורות. יש הרבה שריטות. שריטות זה פגמים שהן בבחינת קליפות שמסתירות בין האותנטיות שלנו לבין החיים. אז עד כאן עסקנו בעניין של היציאה מהשריטה הראשונה. אומנם נכון שמדי פעם כשאדם פצוע ומרגיש לא טוב, הוא צריך ללקק את הפצעים לבד, סביבה אוהדת. אבל האמת היא שלא צריך לתת לזה להיות גוון כללי. זה לא צריך לתפוס את כל ישותי, להיות מתנתק. כי ברגע שאני מתנתק, אני הופך להיות משרת לא טוב את האמת שלי. אני מרחיק אנשים מהאמת שלי. אני הופך להיות מוזר, מנוכר, שוכן מערות, עב"ם. אז אני מרחיק אנשים מהאמת שלי, ולכן יש כלל חשוב, כל החפצים באור נמשכים אל האור. אני חייב בעצמי להיות אור, זה חלק מהליכתי למטרה שלי. אז תחילתה של קריאת ים סוף זה לצאת מהמאוימות בשריטה הראשונה, וכשזה קורה לי, וזה קורה מדי יום, צריך להזכיר לעצמי, יאיר, שריטה מספר 1, תחזור לעצמך, כל טוב.